תפילה קטנה, כתבה ריקי זקן. אלוהים, עשה שיהיה אדם שמח, היוצא להריח כל פרח. תן את השקט שישב בלב, ליד אדם אוהב. להרגיש בצעד רגיש, לחלום ולהגשים. תן את הכוח לסלוח, הכוח לוותר ולשכוח. תן בריאות לצאת אל הגן בחופשיות. תן חבר לידידות וכך את הבדידות. אלוהים, אבי ימים טובים וימים טובים מאוד, עם ציפורים שרות, נגב דמעות מרות. תן אדם אחד קרוב שלא יעזוב, תן את האומץ לאהוב. עשה את בני האדם עדינים יותר, עשה שנדע להתגבר, שנכבד את האחר. תן את הכוח לחבק בלי להתאפק. אלוהים, נתת לנו חיים, נתת עולם יפה להתפעל, נתת מילים להתפלל. אנא תן את השלום וסלק את הרעות, שלח בלב כולם רעות. נתת שמש חמה ורוח נושבת, המעניקים בלב את השקט. אנא גרש מגפה ושלח עוד ברכה לסליחה. בדמיון הכל שקוף, כתבה ריקי זקן. בואו נהפוך את העצב לשמחה, נתחיל בראש עם מחשבה טובה, אולי על קיץ עם גלידה, נתחיל בראש את המסיבה. נחלום על השלום, והוא יגיע בבוא היום. בואו נחלום על השלום, נחלום שאנחנו חזקים, היכולים לצלוח כל דרך. נחלום שאנו בריאים, לא פחות ולא בערך. נחלום על ניצחון המחכה בסוף הדרך, נתחיל במחשבה בעלת ערך.
נהפוך את העצב לשמחה, כי בדמיון אפשר לעוף, על דמיון אפשר לצוף, בדמיון הכל שקוף. נדמיין את מה שאי אפשר, את מה שכל אחד חושב שהוא לא יכול. לא רואים את כל היופי עם ראש תמון בחול. נדמיין את המחול עם אורות מעבבים באולם גדול. נהפוך את העצב לשמחה ונתחיל לרקוד. בואו נאמין שאפשר, נאמין שהעצב הוא דבר שנגמר. נתחיל בראש, נדמיין את המחול, לדמיין כל אחד יכול. בואו נדמיין שכבר ניצחנו בגדול. כי בדמיון אפשר לעוף, על דמיון אפשר לצוף, בדמיון הכל שקוף. כשרואים רק עיניים, כתבה ריקי זקן. מבעד לעיניים מתבוננים, מבחינים במבט נעים ובמבט עדין. כשרואים רק עיניים של אנשים, אפשר לדעת כיצד היום הם מרגישים. בעיניים שלהם רואים האם הם מחייכים. כשרואים רק עיניים ופה מוסתר שותק, רואים בעיניים האם הפה צוחק. בלי מילים, עיניים מספרות, או במילים אחרות, דרך העיניים ניתן לראות. האם אתם בפלנטה אחרת, או בפלנטה הזאת? רואים בעיניים אם יש לכם דמעות. כשרואים רק עיניים, מגלים שלא תמיד צריך מילים. כשאתה שמח, כתבה ריקי זקן. היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אתה חופשי
לשבת על הדשא. ובן ירוק זורח, היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אף אם תבוא צירה, להטיל יראה. והיא תראה כמה אתה מתוק, היא לא תעקוץ, אף צירה, את יומך. לא תהרוס. תראה, גם תראה, יכולה להיות חברה, ועל העוקץ בבטן לשמור. תראה, כשאתה שמח, אתה יותר גיבור.